ברוך רופא חולים, חיים רמון, מה שלומך? ברוך רופא חולים בדרך לרפוי מלא. יופי. מה שלומך, בוקר טוב. ברוך השם, בוקר טוב, שבוע טוב, מזמן, long time מה שנקרא. חסרת לי האמת. גם הרבה אנשים אומרים לי, למה הוא לא בא למהדורה של 14 לאולפן, וזה, אמרתי להם, תשמעו, זה וישמן ישורון ואיבת, אתה מבין? הניסוח שלך לא מדויק, מאוד לא מדויק, אבל אני מבין אותך. הבעיה, יש לי בעיות אחרות, אתה עזבת אותי, הלכת, נדדת למקומות מרוחקים, שעל מנת להגיע לשם צריך לחצות את פקקי ישראל, וזה קשה לי. חיים, כ-28 דקות נטו, אני אומר לך, בהבטחה, אבל בואו נדבר על זה אחר כך. כן. קודם כל, אני שמח שחזרת, ראיתי שרשור מעניין שלך שתכף נדבר עליו, על איך בוחרים שופטים במדינות דמוקרטיות, אבל קודם כל בוא נתחיל במה התרחיש הסביר בעיניך כרגע, כשאתה רואה שהמערכת המשפטית מפעילה את התותחים הכבדים מול הניסיון להפוך את ישראל לדמוקרטית יותר ולשחרר את המדינה מהזיקי מורשת אהרון ברק. אין, לצערי הממשלה נכשלה כישלון חרוץ בהסברת המהלכים שלה, וכאשר עושים טעויות אז צריך שלם, אבל עדיין אני חושב מה צריך לעשות, אני לא יודע אם יעשו, אני מקווה שכן. ואני אתחיל דווקא בעניין של הוועדה למינוי שופטים. הוועדה למינוי, שאני רואה את ההיסטריה של אנשים שאומרים שאם חס וחלילה בקדנציה שלמה ימנו שני שופטים כמו רות גביזון, זיכרונה לברכה, שאהרון ברק מנע ממנה כי יש לה אג'נדה שהיא לא שלו, זה יהיה דיקטטורה וחושך על פני תאום, אני מבין שזה המהלך הנכון. ומה שצריך לעשות זה לבוא ולהעמיד בדיוק את המראה הזאת, שאני מבין שכל אדם אגון וישר שלא רוצה באמצעות ההפגנות להפיל את הממשלה, שזה חלק גדול מהאנשים, זה לגיטימי, רק תגידו שזה ההפגנות ולא נגד דיקטטורה, אלא נגד תוצאות הבחירות. אבל זה בסדר. אני בא ואומר, ועדה למינוי שופטים, שלושה חברי כנסת, שלושה שרים, שלושה שופטים. שני שופטים בקדנציה יבחרו על ידי חמישה, שזה היה הרוב הקואליציוני. רק הם. לא ראיתי מודעה באמת מסיתה, שקרית, איך אנשים לא מתביישים לדבר בשם המכון הישראלי לדמוקרטיה, שכל השופטים, כולל שופט העבורה, ימונו על ידי הממשלה. כמה אפשר להסיד, כמה אפשר לשקר, ו... כל השופטים האחרים, עוד שופטים עליונים, יבחרו פחות כפי שהיום ברוב של שבעה, כלומר וטו לשופטים. אני מוסיף ואומר, וכדי שהממשלה והשופטים לא עשו שירקס, מעבר לשניים האלה יהיה גם זכות וטו לנציג האופוזיציה. כי כשיש למשל שלטון של שמאל, אז נציג האופוזיציה הוא חסר משמעות. זה המהפכה. על זה הטייס לא יעלה למטוס ויסרב פקודה. על זה. וזאת למה? מכיוון שבית המשפט העליון קובע ומתייחס דברים פוליטיים. אני אתן לך דוגמה. נניח ממשלת ישראל רוצה לעשות התנתקות 2 מבחינתך חס וחלילה. אז זה שפיט. כלומר, השופטי, אם יש רוב לשופטים שפיטים, כל זה קיים. איך אני יודע? כי זה היה. היה הנושא של ההתנתקות, היה בבית משפט עליון, ואם היו עוד 3-4 שופטים, כמו אדמונד לוי, זכרונו לברכה, אז היו פוסלים את ההתנתקות שהיה לרוב גדול, גם בכנסת וגם בעם. זה אי אפשר להאמין. עכשיו, זהו. עכשיו, בקדנציה, זה אחרי שמי החוק של גדעון סער, מהחוק של גדעון סער, שאמרו שהוא איזן, נבחרו 19 שופטים. קרוב ל-14 אקטיביסטים מובהקים, 2-3 עוד לא יודעים, אחד אולי שמרן, ומתוך 14, 10 אקטיביסטים אסטרואידים.
אז מה האסון? זה באיזה תקופה? מ-2008 עד היום. זה מה שהכל, ובזה כמובן שהממשלה שאתה, שהממשלה שאתה אמרת שהיה ביבי וכדומה. כלומר, אין איזון מוחלט. אבל מה הם רוצים? הם רוצים שאנשים כמו רות גביזון, זל, לא ייכנסו, אני מבוא השניים. עכשיו, הם, הכישורים שלהם יהיו בדיוק כמו שקיימים היום לצורך שופט בית משפט עליון. אבל הם לא רוצים שאנשים, ופסלו אותם, כמו גידי ספיר, כמו דוקטור רפי בי, פרופסור גידי ספיר, כמו רפי ביטון, כמו דוקטור בקשי, הם לא רוצים שיורשיה של רות גביזון ידרכו בבית המשפט העליון. יעריכו אותו, למה? כי הם רוצים שבית המשפט העליון ימשיך לשלוט ויהיה לו, יוכל להגיד שהכל שפיט, יוכל להגיד שהכל כל הדברים האלה. עכשיו שניים, זה הדיקטטורה הנוראה, זה הדבר הנורא, בגלל זה צריך לעבור ולחצות קווים אדומים של סרבנות. על זה איזה בשצף קצף יוצאים נגד העניין הזה, כי הם מבינים שאם הממשלה תעביר בקריאה שנפשית את זה בלבד, ואני עוד לא אמרתי שופטים מחוזיים ושופטים, שופטי שלום וכל יתר השופטים בשבעה. כלומר, שוב זכות וטו לשופטים. זה ההצעה שמתגבשת. זה הדיקטטורה. זה אי אפשר להאמין כמה... רגע, שלושה שרים, שלושה שופטים, שלושה ח"כים, שניים קואליציה, אחד אופוזיציה? כן. פשוט. כמה פשוט, לא שמח... ואני אומר, רק שניים בקדנציה. הרי עוד מעט, לפי כל הסקרים, הימין מרכז, השמאל מרכז יהיה בשלטון, אז זה יהיה לטובתו. רק לסבר את האוזן, כאשר... אבל איך אתה... רגע, יש לך פה תשעה... אוקיי, הבנתי, אוקיי, מאה אחוז. במרכז, בממשלת הריפוי שינוי, שינו את הוועדה למינוי דיינים, וחזקו את הממשלה בשניים. עכשיו הם מצטערים, כי התחלף השלטון, ועכשיו הממשלה שולטת לא מצטערים במינוי דיינים. אבל זה מותר. דיינים זה לא שופטים, נכון. תגיד, אבל... איך אתה מסביר את ההתנהגות של אהוד ברק? אתה מכיר אותו היטב. אני לא רוצה להיכנס ל... בכל זאת. ההכשרה שלי לא בתחום שצריך לטפל בו, אבל התוצאה הוא... הוא לא מקבל תוצאות הבחירות, הוא רוצה להפיל את נתניהו, והוא מצא נושא, וזה הכל, אבל זה בסדר. מותר לבוא רק... לא, אבל אתה שומע את הטקסטים, אתה רואה את הקיצוניות, אתה רואה את הטירוף, אתה שואל את עצמך, בוא נע, זה לא סביר. אני לא רוצה לבזבז זמן עליו, טובים ממני, זה לא תחום המומחיות שלי, זה תחום מומחיות ש... לא למדתי. רציתי ללמוד רפואה והלכתי למשפטים, ואני לא מומחה, ובניגוד לאנשים, אני לא מומחה. אני רוצה רק להעיר עוד הערה אחת, אם מותר לי. כן. עולים אנשים באמת נפלאים, ראש הוועדה לאנרגיה אטומית, ראש השב"כ. והם מדברים. ולמה הם יוצאים וטוענים שהולכת לדיקטטורה? הם לא יודעים. זה כמו שאני אבוא ואנאם נאום איך צריך לנהל את פעולות השבק. אבל מה? הם שמעו מפי אנשים שהם סומכים עליהם. אהרון ברק, חיות, כל מיני מומחים שאמרו שאם הרפורמה תעבור תהיה דיקטטורה. אז הם ימצאו את זה. כלומר, אבל אם לא תהיה דיקטטורה אז כל מה שהם אומרים זה לא נכון. זה מתחיל, הם אומרים דברים נכונים, הבסיס שלהם, הקומה התחתונה, זה 1+1=3. הם אומרים לא יהיו איזונים יותר, הממשלה תוכל לעשות ככל העולה על רוחה, זה הטיעון, זאת רמת הטיעון בגדול. אבל אין לזה ידיים, מי שהיום יכול לעשות ככל העולה על רוחו, זה בית המשפט העליון. הוא קובע את החוק, הוא אומר את זה. איך אמר אהרן ברק? אנחנו, החוק הוא... פלסטלינה בידינו. אנחנו ארכיטקטים של החוק. אנחנו קובעים למעשה מה החוק. לא המחוקקים. וככה בית המשפט העליון מתנהג כבר מאז המהפכה החוקתית. היה פה עד 1995, היה פה בית משפט נפלא, נשמרו זכויות האזרח, הכל היה טוב.
ולא הייתה פה דיקטטורה למיטב ידי, הייתה צעיר, אבל אני זוכר שחיינו, והאמון שבבית המשפט היה קרוב ל-100%, כי לא היה לו חרב ולא היה לו ארנק, היה לו רק את אמון הציבור. ובית המשפט הזה החליט, בניגוד לכל בתי המשפט האחרים בעולם, שיש לו חרב ויש לו ארנק. אבל אני רוצה להגיד, מה עוד צריך לעשות עכשיו? עכשיו. כן. עכשיו צריך לבוא ולקבוע שחוות הדעת של יועץ משפטי איננה מחייבת. אם היה לך זמן, הייתי מקריא לך מה, מאיפה נולד העניין, איך דוד בן גוריון ששאל את האוזר ב-1962, שאל אותו, האם חוות הדעת שלך מחייבת? הוא נעלב מהשאלה. אומר, אני מסביר לכם מה לפי דעתי הוא החוק, ואתם רשאים לנהוג לפי שיקול דעתכם. ושהטיחו בו שהוא רוצה לשלוט, הוא אמר, הוא נעלב עד עמקי נשמתו. זה האוזר ב-1962, כן? זה הייתה ועדת אגרנט. אבל אם תרצה, 62, מי זוכר, זה היו אנשים חשוכים, כמו בן גוריון, כמו אוזנר, שהם היו, שבתקופתם זה נקבע. אתה אומר שאוזנר נעלב מעצם השאלה. הוא אמר, מה, אני לא האורקל שלכם. אני לא, זה בשונו, אני לא האורקל. אבל זה עזוב, תגיד 62, שמגר, איש מקובל. 1997-8, הוא בא ויש ועדה לקובעת איך בנושא היועץ המשפטי, והוא חוזר על דברי ועדת אגרנט. אין. עכשיו אומרים שתיקון חוקתי לא חוקתי קיים באודו ובנגלדש. זה שיועץ משפטי הוא קובע את החוק, והוא זה שמנהל המדינה, ואין בלתו, גם בבנגלדש ואודו אין. כולל לאיים על ראש הממשלה בנבצרות, כן? עד כדי... מאיים עושה... איך אומר, מרק לוין אומר, מי לעזאזל נתן לה את הכוח הזה? למה מרק לוין תשאל? אף אחד לא נתן, לקחו. ועכשיו שבאים ואומרים, מה פתאום? ואני אומר, שתי ועדות, בשני השופט אגרנט, בגדולי המשפטנים בישראל, השופט שמגר, מגדולי המשפטנים, חצי אקטיביסט, והם באו וחזרו ואמרו, אז אומרים לא, חבל ללכת לבחירות. כי אם הם קובעים והם עושים, ואני בא ואומר עכשיו, אל תעשו את כל שאר הדברים. תעשו רק את שני אלה. שבוא ונראה... מה זה שני אלה? הוועדה לבחירת שופטים? הוועדה לבחירת שופטים, ולקבוע בחוק שהיועץ המשפטי חבל, לחוקק את ועדת אגרנט וועדת שמגר. אבל תגיד, לא ראית במוסף הארץ חבילת חוקי ההפיכה לא תעבור את בגץ? יש כאן גלריה של משפטנים. אני רוצה לראות, אני באמת, אני עוזב עכשיו. את שני החוקים האלה, אני לא עולה על דעתי שבית המשפט העליון יכול אפילו להתחיל לדון בכך. אני יודע שזה רוצים לאיים, רוצים. האם, איך בוחרים, אומרת שיבחרו בוועדה למינוי שופטים, שהשינוי היחידי, ולהוא שיש שני שופטים ייבחרו על ידי רוב קואליציוני, שניים בקדנציה, בארבע שנים, לא תגיד בזה, בשנה, בחצי שנה, ארבע שנים, מי שפורש, אלה יהיו השניים. מה עם הסניוריטי? מה? סניוריטי זה גם כן תופעה. אם אני הייתי רוצה לדעת, אני, כשקראתי את מצווה הנשיא, אז העניין הזה צץ לי, ואז ידעתי שזה לא מתווה הנשיא הרצוג, אלא מתווה הנשיא ברק, אהרון ברק כמובן. למה אני אומר את זה? כי הוא רצה לחוקק את הסניוריטי. היום זה מנהג, היום הוועדה למינוי שופטים יכולה למנות מי שהיא רוצה. דרך אגב, אחת הסיבות אולי שהפסקתי להיות שר משפטים, אני הודעתי שמבחינתי לא יהיה סניוריטי, דורית בניש תיבחר, אבל אחריה המנהג הזה יחלוף מהעולם. א', אין דבר כזה בשום מקום בישראל. אני אתחיל עם ישראל, בשום מקום, לא במועצות נעלים, לא בחברות, לא ברשויות מדינה, אין דבר כזה סניוריטי.
אין דבר כזה שמי שנבחר שהדירקטור הכי ותיק הוא יהיה יושב ראש. אני מדבר על תאגידים משתתי, אין דברים כאלה. אבל אנחנו נבדוק בעולם. וב-40 מדינות של דעת לא קיים דבר כזה. יש מנהגים, יש זה, אבל אין קיים, אני רוצה לחוקק את זה עכשיו. למה המתווה של הנשיא? אני אמרתי שאם אני צריך לבחור בין מתווה הנשיא לבין המשך המצב הקיים, הסטטוס קוו כפי שהוא עכשיו, אני מעדיף את הסטטוס קוו. ואני עוד עומד לציית על זה ציוץ ארוך ולהסביר את הכל. אבל זה, הסניור, יש ועדה למינוי שופטים, היא תבחר, היא תרצה לקיים את המנהג, תקיים, לא תרצה לקיים, לא תקיים. אבל אני אומר, שני הדברים האלה, דווקא בגלל החשש שאומרים, בוא נעשה את שני אלה. מה, לבוא ולהגיד שבית המשפט העליון יפסול את ועדת הגרנט, שבית המשפט יפסול את ועדת שמגר, כל מה שצריך זה רק לצטט מה הם כתבו. זה על הייעוץ המשפטי. כן? כן, זה יהיה החוק, לא יותר, זה החוק. אבל הוועדה לבחירת שופטים, אני חוזר איתך לזה עוד פעם אחת. אבל אני אומר לך מה קורה בוועדה, אני מחזק את מעמד השופטים, כי אני אתן להם זכות וטו גם בשופטים מחוזיים וגם בשופטי שלום. אתה לא מרחיק לכת? אני לא פוגע בהם, לא עושה הכל. הכל נשאר אותו דבר, אבל ממשלה שזכתה באמון העם, תוכל, בגלל שבית הממשלה, בגלל שבית המשפט העליון עוסק בעניינים פוליטיים, הוא עוסק בעניינים של חוקי, משפט חוקתי, שבכל העולם את כל ההרכב בוחרים לבחרים. אבל אני עוזב, מוותר, הכל, רק כדי לבוא ולחשוף את האמת הפשוטה, הערומה של מה שאומרים. ואני שומע חברים שלי שבאים ואומרים, איך אמר לי אחד בצורה, אז לא חיים, אתה צודק בהכל, אני אפילו תומך בזה. הנלוזים האלה לא רואים להיות בשלטון, ואותם צריך להפיל. ואיך אחד אמר לי אחרי שהוא בא, אומר, אתה צודק בהכל, אז מה? אני מעדיף זה בגסות, אני מעדיף שהנשיאה חיות תשלוט במדינה מאשר אמסל. זה האמת. ואני, מה אתה חושב שאני מרוצה? בניגוד לך, אני לא מרוצה מתוצאות הבחירות. אגב, זו הגדרה קלאסית של דיקטטורה, כן? אני אגיד לך, אני לא מרוצה מתוצאות הבחירות בניגוד לך. אני קיוויתי, ולכן גם הצבעתי לגנץ, אני קיוויתי שתקום ממשלה לא ימין על מלא מלא, אלא ממשלה בין ביבי וגנץ. זה מה שאני רציתי. ואני לא מרוצה מהתוצאות בחירות, ובהחלט בחלק מהנושאים שקורים בממשלה אני מאוד לא מרוצה. אבל לא עולה על דעתי לא לכבד את הדמוקרטיה. לא לכבד את הדמוקרטיה זה לא לכבד את אלה שבוחרים בניגוד לדעתך. שזה גם כן בשורש העניין. של הביטויים, הם גנבו לנו את המדינה, עשו, והם לא ראויים להצביע בבסיס. ואם הם מצביעים ובוחרים כאלה, אז אנחנו נפיל אותם. אז כל האליטות נתאגד ונפיל אותם. זה האמת הפשוטה, צריך להגיד, וזה יותר ויותר מבצבץ עוד לפני המהפכה המשפטית. הרפורמה המשפטית. תגיד, אם הליכוד יזכה בשלטון, אז נוציא מיליון איש לרחובות, לא חשוב מה הם יעשו. נכון, אמרו את זה ברגע הראשון של התוצאות, עוד לפני שבכלל מישהו דיבר על רפורמה. הממשלה הזאת היא לא לגיטימית בעיני חלקים גדולים בציבור. וזאת הבעיה. הם לא כל כך גדולים אגב, אני חושב שנותנים להם ווליום של גדולים, אבל הם לא כאלה גדולים. תסתכל על התמונות, אני גם לא מזלזל, ואני בעד זכות המחאה והפגנות, וזאת דמוקרטיה. אני לא מזלזל בכמויות, אבל בין איזה לבין חציית הקווים האדומים, שמע, איך רבין זכרו לברכה אמר, האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. הרבה מאוד אנשים במחנה הזה שבצדק כולנו, כן, אין פה בעניין הזה מחנות, כן? אני חושב שזה דבר שצריך להגיד אותו, הוא משני הצדדים, זה קו אדום שאסור לחצות אותו.
וכל האנשים האלה ש... סיפור על יוסי וכל האנשים האלה שמלבים את האירוע פה ומנסים להביא למצב כזה, זה פשוט בלתי נתפס. אבל איפה רשויות החוק אני שואל? לא יודע אם ראית מה קלמן כתב, איך התנהגו בתקופת העקירה לחוסמי הכבישים. זה לא חשוב איך התנהגו. חשוב במאמר של קלמן, מה כתב על זה הנשיא ברק בפסק דין. מה זה חסימת כבישים? איזה אסון, איזה דבר נורא זה חסימת כבישים. אני אקריא את זה רגע, זה דווקא משפט שטוב להקריא אותו שנייה. יש, תקריא את סוף המאמר של קלמן. הציטוט של אהרון ברק, נכון, באחד מפסקי הדין שנתנו בתקופת... אתה לא קורא עיתונים, אתה לא קורא את העיתונים הנכון. אכן חופש הביטוי וההפגנה אינו מגן על החופש למנוע מיולדת להגיע לבית החולים. חופש הביטוי וההפגנה אינו מגן על החופש למנוע ממכבי האש להגיע למקום השריפה. חופש הביטוי וההפגנה אינו מגן על החופש לשתק את המנגנונים לאכיפת החוק ולהביא לקריסתם. חופש ההפגנה אינו מגן על החופש לעצור את המדינה ולסכן את ביטחונם של הפרט והכלל. הטוען בשם החופש הביטוי לכל אלה אינו טוען מנקודת מבטה של הדמוקרטיה, אלא מנקודת מבטה של האנרכיה. שום טיעון פילוסופי לא יוכל להצדיק עיכובה של יולדת הצריכה להגיע לבית החולים, או את עיכובה של מכונית כיבוי אש בדרכה למניעת שריפה. שום טיעון משפטי בדבר מרי אזרחי לא מאפשר התנהגות אלימה הפוגעת קשות בחיי בני אדם. סוף ציטוט, אהרון ברק. זה לא, וזה בפסק דין, זה לא מאמר, זה פסק דין מחייב. ומסבירים למה בתקופת ההתנתקות נעצרו אלפים על חסימות כבישים. ועומדו לדין דרך אגב. לא זה, אבל אני רוצה להגיד משהו על, על הסרבנות, כי זה בעיניי חציית הקו האדום. כן. באלף מלחמת לבנון השנייה, הראשונה, השמאל בישראל ראה בה מלחמת שולל, גם אני. יוסי שריד היה, נדמה לי, ראש מרץ, או היה, ואני לא זוכר מה הוא היה, אני לא חושב שהיה אז עוד ראש מרץ, והוא בא ונלחם בכל כוחו, בכל תופעה של סרבנות, למרות שאמרו שהיציאה למלחמה היא לא לגיטימית ונעשתה בדרכים של רמייה. מלחמה של חיים ומוות, אנשים מתו. ואמר, אסור לסרב. ופה מגלגלים על הלשון מרי אזרחי וסרבנות. הרי ברור, הרי ברור מי היום והלאה. תבוא ממשלה שתרצה מבחינתך חז וחלילה לעשות אפילו התנתקות קטנה. יש סיכוי אפילו שיוכלו לפנות יישוב עם 200 איש? אין דבר כזה. כל מי שנגד יחסום כבישים, יסרב. אז לא יסרבו טייסים אולי, אבל דוד 12 בגולני או גבעתי יסרבו. עזוב, שלא נגיע למקומות האלה. בוא, אנחנו לא נגיע, מדינת אבל אין, מה לעשות? מה לעשות? ברגע שנשבר, ברגע שזה נשבר, זה לכולם. וחרדים יקבעו בהם באצבע הקלה. מה... אתה יודע מה זה חרדים להוציא 100-200 אלף איש? בשליפה, בשריקה קלה. ולכן נשברו פה כללים יסודיים של התנהגות דמוקרטית. ואיפה מערכת אכיפת החוק מול השבירת כללים האלה? מדובר כאן בעבירות על החוק, בהמרדה, אנחנו הרגע ציטטנו את קלמן שהיה הרבה פחות מזה, אנשים היו כאן עצורים עד תום ההליכים. לא, היו אלפים, עמדו לדין, אלפים. אבל אני לא... אני אינני... לא רוצה להיכנס לאיפה במערכת אכיפת החוק. תשאל, אתה בממשלה, תשאל, יש שר מפקדים. אני לא בממשלה, אני בערוץ 14. לא, אבל אתה תומך בממשלה, זה מותר, זה נכון, לגיטימי. נכון, אני תומך בממשלה. לא, היום גם קיבלת הרשאה מזה. מה זאת אומרת? הופיע אילנה דיין ואמרה, עכשיו מותר להביע, עיתונאים חייבים להביע את עמדותיהם הפוליטיות. אתה יודע מה, אני נפלתי מהכיסא, כי עד עכשיו אני חשדתי שאילנה דיין היא מעומדת לערוץ 14. מצחיק. אז מה אני אגיד לך? אתה עכשיו תגיד, קיבלת הרשאה, ואתה יכול לעשות את זה עם כשרות של אילנה דיין. תודה רבה, אילנה. תגיד עכשיו, מה רציתי לשאול אותך? אז מה התרחיש הסביר בעיניך? לפי דעתך... אני התרחיש... רגע, אני אחדד את השאלה.
אמר כאן ברדוגו בשעה הקודמת, שנייה תקשיב, הוא אמר נתניהו חייב להכניס את הידיים שלו פנימה, הוא נבחר לראש ממשלה ברוב מוחץ של קולות, למרות כל, אני ככה נותן לזה עוד קצת פרשנות, כן? למרות כל התרללת המשפטית והמשפט וכל התפירת תיקים וכל הדברים האלה, ועכשיו יש חוק נבצרות וגם הדבר הזה, יש לו משמעות במשטר דמוקרטי שהרשות המכוננת מחוקקת חוק כזה וצריכה לפרש את החוק והכל, או שאתה חושב שהוא ייתן ליריב לוין, ויריב לוין שקם מהשיבה על אביו, זכרו לברכה, וזה המקום לשלוח את תנחומנו מכאן. אני שולח שוב את תנחומיי, גם שלחתי באופן אישי, ואני מוכרח להגיד, אביו היה איש מדע מהשורה הראשונה, חתן פרס ישראל, אדם שעשה רבות להנחלת השפה הערבית, שאתה דובר אותה, לשמחתך, ואני לא לצערי בקרב מערכות החינוך והנוער. אוקיי. יהיה זכרו ברוך. יהיה זכרו ברוך בהחלט. אז עכשיו הוא ייקח את המושכות ויציג עכשיו את אני כבר שלושה שבועות, ארבעה שבועות אומר שנתניהו למרות האיום על נבצרות חייב לבוא ולהגיד כן, אני ראש הממשלה, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אני לא יכול לעמוד מול המשבר הזה, ואני באופן רשמי, אני נכנס לעניין הזה, ואני פועל בו, ואם אני פועל בניגוד עניינים, אז תעמיד אותי לדין, יש לי שלושה עבירות שאתם אמרתם, יהיה עוד אחת, אתם לא יכולים לתתי נבצרות, כל הנבצרות, אומר לך, הייתי שם, כל הנבצרות, היא אך ורק מטעם לא עלה לדעת שאפשר להוציא נבצרות מטעמים אחרים. אי אפשר להדיח ראש ממשלה שעומד לדין, אבל אפשר להדיח ראש ממשלה, תקשיב טוב, שאולי עבר עבירה לכאורה על ניגוד עניינים, שזה עבירה לא דרמטית, על זה אפשר להדיח ראש הממשלה, נו באמת. והוא צריך, גם אם יש סיכון מסוים, אני לא אומר שהוא קיים, זו חובתו. אבל יש שם כאלה שלא רואים בעיניים, חיים, אתה מבין את ה... יכול להיות. לאן הם יכולים לקחת את זה, את הדבר הזה? אז הוא צריך לקחת, אני לא מאמין, בסוף כשאתה תקיף ואתה פועל בהיגיון ואתה עושה מה שצריך, יהיה קשה מאוד לעשות את זה של עבירה של נניח לכאורה שניגוד עניינים מדיחים ראש ממשלה. הרי זה לא, זה אפילו כמעט מצחיק, ואני חושב שגם אם אלו רואים בעיניים, זו חובתו, וזה ולא משהו... יריב לוין יציג איזה גרסה, נגיד... כל מה שאמרתי עכשיו, אני חושב שיריב לוין צריך להציג, והוא צריך להציג בעיקר את הוועדה למינוי שופטים, כי זה כבר נמצא בין קריאה ראשונה לקריאה שנייה ושלישית, וגם השינויים הם לא דרמטיים. אחד אומר 11, אחד אומר 9, אבל זה הכל במסגרת החוק, במסגרת הצעת חוק, אי אפשר לבוא ולהגיד מבחינה משפטית, זה נושא חדש, זה לא, את זה ואת זה להעביר, ואז לראות באמת נגד מה אתם מפגינים. טוב, זה היה מאוד מעניין. מה שמעודד אותי... חבר'ה, לא שמתי לב לשעון, מחילה, כאילו, הלכת על כל השעה, תשמע. אני לא הלכתי. אחרי זה אתה תגיד שלא נותן לך לדבר. אני לא השתלטתי בכוח על השידור. לא, האמת שהיה מעניין. אני התגעגעתי אליך. אם היית אומר לי להפסיק, מיד הייתי מוכן. לא, 100%, אני טענות אליך. היה מעניין. רגע, תן לי לראות רגע עוד משהו אחד. חבר'ה, סליחה פה על הלוז, שיגעתי פה את כל הלוז, מחילה, זה קורה לפעמים, זה היה שווה את הזמן. טוב, נראה לי די מצינו, תגיד, אז נמשיך לעקוב, יהיה מעניין השבוע, אתה אומר. כן, יהיה מאוד מעניין. חיים, אני מקווה שנתראה, תקשיב, כך מונית היום, חצי שעה, תבוא לאופן, אל תתפנק. העם דורש, כל טוב, נהיה בקשר. אני אסביר לך בפרטי שזה לא ראוי שאני אצא מהבית. הבנתי, טוב, יקרה, עליו. זה לא להיבהל, חבר'ה, תוך כמה ימים אתה תצא בעזרת השם, לא לדאוג. תודה. יאללה, ביי חיים, כן, ביי.